מה הקטע? לפני 3 שבועות קמתי בוקר אחד והחלטתי שבגיל 38 אני רוצה להתחיל להתאמן. הייתי האמת בשיא האנרגיה, שיא ההתלהבות, ישר נכנסתי לאתר של רשת מכוני כושר מהמובילות בתחום והשארתי להם פרטים. עבר יום, עבר יומיים, שבוע, שבועיים, לא חזרו אליי. אמרתי אולי השארתי פרטים לא נכונים, משהו טעות במספר, השארתי להם עוד פעם פרטים, ונכון לרגע זה עדיין לא שמעתי מהם. עכשיו, למה אני מספר לך את זה? כי בתור בעל עסק אני רוצה לגלות לך סוד קטן. אם תשאיר פרטים למתחרים שלך, אלה שממוקמים במקומות הראשונים בגוגל, אלה שמשקיעים כסף בפרסום ממומן בפייסבוק, כמה שזה נשמע הזוי, אתה תגלה שרובם לא חוזרים ללידים. וגם אלה שכן חוזרים אליהם אחרי הרבה זמן שהלידים כבר מתקררים. לכן, אם תתמיד בלחזור ללידים כמה שיותר מהר, אם תתמיד בפולו-אפ, אבל תעשה את הדברים כמו שצריך, רק הדבר הפשוט הזה יקנה לך יתרון משמעותי על פני המתחרים שלך ויעזור לך להגדיל משמעותית המחירות.